רק במילה אחת אולי כדי לסגור מבחינתי את הנושא הזה, אני רוצה לחזור לפולארד. פולארד ריגל לא נגד ארצות הברית. ארצות הברית טוענת שהיא לא ריגלה נגד מרקל ונגד גרמניה, אלא למען אינטרסים של טרור. בגדול, זה הסיפור עם פולארד. יש כמובן הבדלים פה פעד, בתוך ארצות הברית פה זה ציטוט חופשי, אבל בגדול עברו 30 שנה, האיש נמק בכלא, הגיע זמן סליחה, אין מה לעשות עם הדבר הזה, בעיקר בין שתי מדינות שמתיימרות, ובצדק, להיות מדינות ידידות ובעלות ברית.